הודעה לעיוור, כך נכתב בפרסום. שתפו כדי שכולם יראו כי היום חל שבוע המודעות לאדם העיוור. דמיינו לרגע כי כל פרסומי העירייה היו נראים כך. מופיעה תמונה בצבע שחור. בהמשך נכתב, בנוסף, במהלך השבוע הקרוב, יצורפו קבצי שמע לפרסומי העירייה כחלק מפיילוט שאנו מקיימים בשיתוף האגודה למען העיוור חיפה במטרה להנגיש את המידע המתפרסם בדף ובערוץ הטוויטר שלנו. סוף ההודעה